שלום וברכה, פרשת במדבר. עליה ראשונה. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני בשנה השנית, לצאת מארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם, במספר שמות, כל זכר לגלגלותם, מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצאי צבא בישראל, תפקדו אותם לצבאותם. אתה ואהרון ואתכם יהיו איש איש למטה, איש ראש לבית אבותיו, ובאלה שמות האנשים אשר יעמדו אתכם לראות לראובן, אתכם לראובן, אליצור, בן שדעור, לשמעון שלומיאל בן צורי שדאי, ליהודה נחשון בן אבינדב, לשחר נתנאל בן צוריה, לזבולון אליאב בן חלון, לבני יוסף, לאפרים, לשמה בן עמינדאור, למנשה גמליאל בן פדצור, לבנימין אבינדב בן גדעני, לדן אחיזר בן עמשדאי, לאשר פגיאל בן אחרן, לגד אליסף בן דואל, לנפתלי אחיה בן עינן. אלה קרואי העדה נשואי מטות אבותם, ראש אלפי ישראל הם. ויקח משה ואהרון את האנשים האלה אשר נקבו בשמות, ואת כל העדה הקילו באחד לחודש השני, ואתלהו על משפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה לגלותם, אשר ציווה אדוני את משה ואפקדם במדבר סיני. עלייה שני. והיו בני ראובן בכור ישראל תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות לגולגולותם, כל זכר מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא קודם למשה ראובן 46,500, ולבני שמעון תולדותם למשפחותם לבית אבותם קודיו במספר שמות לגולגולותם, כל זכר מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא קודם למטה שמעון 59,300, לבני גד תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא פקידים למטה גד 540,650, לבני יהודה תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר 600 מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא פקידים למטה יהודה 470,600, לבני שחרר תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא פקידים למטה ששחר 54,400, לבני זבולון תולדותם למשפחותם ולבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, וכל יוצא צבא בפקודיהם למטה זבולון 57,400, לבני יוסף ולבני אפרים תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא פקודיהם למטה אפרים 40,500, לבני מנשה תולדותם ולמשפחותם ולבית במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, וכל יוצא צבא פקידיהם למטה מנשה 32,200, לבני בנימין תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא פקידיהם למטה בנימין 35,400, לבני דן תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר מספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא פקידיהם למטה דן 62,700, לבני אשר ותולדותם למשפחותם אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, וכל יוצא צבא פקידיהם למטה אשר 41,500, בני נפתלי תולדותם למשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא פקידיהם למטה נפתלי, ושלושה וחמישים
1400. אלה הפקודים אשר פקד משה אהרון, נשיאי ישראל, 12 איש, איש אחד לבית אבותיו היו, ויהיו כל פקדי בני ישראל לבית אבותם מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא וישראל, ויהיו כל פקידים 600,000, 3,550, והלוויים למטה אבותם, ולא תפקידו בתוכם, ודבר אדוני אל משה לאמור. אך את המטה לוי לא תפקוד את ראשם, ולא תישא בתוך בני ישראל, ואתה הפקד את הלוויים, ועל המשכן העדות, ועל כל כליו, ועל כל אשר לו, הם הישאו את המשכן ואת כל כליו הם, ישרתהו וסביב למשכן יחנו, ובנס המשכן ירידו אותו הלוויים, בתחנת המשכן יקימו אותו הלוויים, וחזר הקרב יומת, וחנו בני ישראל איש על מחנהו, ואיש על דגלו לצבאותם, והלוויים יחנו סביב למשכן, והדת ולא יהיה קצף על הדת בני ישראל, ושמרו. הלוויים את משמרת משכן העדות, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה, כן עשו, וידבר אדוני אל משה. עלייה שלישית. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור. איש על דגלו באותם לבית אבותם יחנו בני ישראל, מנגד סביב לאוהל מועד יחנו, ואחרונים כן במזרח הדגל מחנה יהודה, לצבאותם ונשיא לבני יהודה נחשון בן אבינדב, וצבאו פקודיהם 470,600, ואחרונים עליו מתי שכר ואנשים לבני שכר נתנאל בן צוריאר, וצבאו פקדיו 45,400, מתי זבולון ונשיא לבני זבולון אליאב בן חילון, וצבאו מפקדיו 75,400, כל המפקודים למחנה יהודה 108,600,400, וצבאותם לראשונה מסעו דגל מחנה ראובן תימנה לצבאותם, ונשיא לבית ראובן אליצור בן שדאור, וצבא פקודה 64,500, ואחרונים עליו מטה 59,300, ומטה גד ונשיא לבני גד אליסף בן רואל, וצבאו פקודיהם 540,605, כל הפקודים למחנה ראובן 100,150,000. ו-405 לצבאותם ושניים נישאו, ונשאו אל מועד מחנה הלוויים בתוך המחנה, כאשר יחנו כן יעשו. איש על ידו לדגליהם דגל מחנה אפרים לצבאותם, יבא ותסיע לבני אפרים, אלישב בן אמינדור, וצבאו פקודיהם 4,500, ועליו מטה מנשה ונשיא לבני מנשה גמליאל בן פדצור, וצבאותו פקודיהם 32,200 ומטה בנימין, ונשיא לבני בנימין אבידן בית גילעוני, וצבאו פקודיהם 530,400, כל הפקודים למחנה אפרים 100,800 לצבאותם, ושלושים יישאו דגל מחנה דן צפונה לצבאותם, ונשיא לבני דן אחיין בן עמידשי, וצבאו פקודיהם 260,700, ואחרונים עליו מטה אשר ונשיא לבני אשר פגיאל בן אחרן, וצבאו פקודיהם 1,40,500, ומטה נפתלי ונשיא לבני נפתלי אחיהם בן עינן, וצבאו פקודיהם 35,400, כל הפקידים למחנה דם 100,750,600, לאחרונה יצאו לדגליהם אלה פקודי בני ישראל לבית אבותם, כל פקודי המחנות לצבאותם 600,000 ו-3,550, והלוויים לא התפקדו בתוך ישראל. כאשר ציווה אדוני את משה ויעשו בני ישראל כל אשר ציווה אדוני, כן עשו לדגליהם וכן עשו איש למשפחותם על בית אבותם. עלייה רביעית. ואלה תולדותיו אהרון ומשה ביום דיבר אדוני את משה בהר סיני, ואלה שמות בני אהרון הבכור נדב ואביהו אלעזר ואיתמר, אלה שמות בני אהרון וכהנים המשחים אשר מילא ידם לכהן. וימות נדב ואביהו לפני אדוני בהקרבם אש זרה לפני אדוני במדבר סיני, ובנים לא היו להם, ויכהן אלעזר ואיתמר על פני אהרון אביהם. וידבר אדוני אל משה לאמור,
הקרב את מטה לוי והעמדתי אותו לפני כהן הכהן ושרתו אותו. ושמרו את משמרתו ואת משמרת כל העדה לפני האוהל מועד לעבוד את עבודת המשכן, ושמרו את כל כלי האוהל מועד ואת משמרת בני ישראל לעבוד את עבודת המשכן, ונתנה את הלוויים לאהרון ולבניו נתונים, נתונים הם לא מעט בני ישראל, ואת אהרון ואת בניו תפקוד, ושמרו את כהונתם, ועזר הקרב ימות וידבר אדוני אל משה לאמור. אני הנה לקחתי את הלוויים מתוך בני ישראל תחת כל בכור פטר רחם בני ישראל. והיו לי הלוויים כי לי כל בכור ביום, והקדתי את הבכור בארץ מצרים, והקדשתי לי כל בכור בישראל אל מאדם עד בהמה, לי יהיו אני אדוני. עלייה חמישית. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני לאמור, פקוד את בני לוי לבית אבותם לשפחותם, כל זכר מבין חודש ומעלה תפקדם, ואפקוד אותם משה על פי אדוני כאשר ציווה, והיו אלה בני לוי ושמותם גרשון וקהת ומררי, ואלה שמות בני גרשון למשפחותם לבני לבני ושמעי, ובני קהת למשפחותם עמרם ויצהר וחברון ועוזיאל, ובני מררי למשפחותם מחלי ומשי אל משפחותם, הלוי לבית אבותם, ולגרשון משפחת הלבני ומשפחת השמעי אלה משפחותם המגרשני, פקודיהם במספר כל זכר מבית חודש ומעלה פקודיהם 7,500. משפחות הגרשני אחרי המשכן יחנו ימה ונשיא בית אבותם לגרשיהם, אליסף בן אליאב ומשמרת בני גרשון באוהל מועד, המשכן זה אוהל מחסר ומסך פתח אוהל מועד, וקלח חצר ואת מסך פתח חצר אשר על המשכן ועל המזבח סביב, ואת מיתריו לכל עבודתם, וקהל משפחותם הארמני, משפחת היצרי ומשפחת החברוני ומשפחת עזיאל, אלה משפחות הקהתי במספר כל זכר מבין חודש ומעלה 8,600 שומרים משמרת הקודש, משפחותם לבית קהת יחנו על יריח המשכן, תימנה ונשיאי בית אב למשפחותם הקהתי אל צפן בן עוזיאל, משמרתם אהרון ושולחן המנורה והמזבחות וכלי הקודש אשר שרתו בהם, והמסך וכל עבודתם הנשיא נשיאיהם הלוויים אלעזר בן אהרון הכהן פקודת שומרי משמרת הקודש למררי ומשפחותם המחלים ומשפחת המושי, אלה הם משפחת מררי ופקדיהם במספר כל זכר מבין חודש ומעלה 6,200 ונשיא בית אב למשפחותם מררי וצוריאל בן אביחי אל ירח המשכן יחנו צפונה, ופקודה משמרת בני מררי כרשי המשכן וברכי עמדיה ועדניה וכל כליו וכל עבודתם ועמדי החצר סביב ועדניהם ותדודתיהם ומיתריהם והחונים לפני המשכן קדמה לפני אוהל מועד מזרח המשה ואהרון ובניו שומרים משמרת המשמרת למשמרת בני ישראל ועזר הקרב יומת כל פקודה הלוויים אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני למשפחותם, כל זבח שכר מבין חודש ומעלה 22,000. עלייה שישית. ויאמר אדוני אל משה לפקוד כל בכור זכר לבני ישראל מבין חודש ומעלה, ושא את מספר שמותם, ולקחת את הלוויים לי אני אדוני תחת כל בכור מבני מבני ישראל את בהמת הלוויים תחת כל בכור בהמת בני ישראל, ויפקוד משה כאשר ציווה אדוני אותו את כל בכור מבני ישראל, ויהיה כל בכור זכר במספר שמות מבין חודש ומעלה לפקודם 22,000 3,700. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את הלוויים תחת כל בכור מבני ישראל את בהמת הלוויים תחת בהמתם, והיו לי הלוויים אני אדוני, ואת פדותי השלושה והשבעים והמאתיים והעודפים על העודף הלוויים מבכור בני ישראל, ולקחת חמשת שקלים לגולגולת בשקל הקודש, תיקח 20 גרה שקל, ונתת הכסף לאהרון ולבניו פדויה
העודפים באים ויקח משה את כסף הפדויה מאת העודפים על הפדוי הלוויים מאת בכור בני ישראל לקח את הכסף. 5,600 ואלף בשקל הקודש והייתן משה את כסף הפדויים לארון לבניו על פי אדוני כאשר ציווה אדוני את משה. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, נשאו את ראש בני קיעת מתוך בני ישראל למשפחותם לבית אבותם מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל בא לצבא לעשות מלאכה באוהל מועד, זאת עבודת בני קיעת באוהל מועד קודש. קודש הקודשים ובו אהרון בניו בנושא המחנה והורידו את פרוכת המסך וכיבסו בה את אהרון העדות ונתנו עליו כיסוי אור תחש ופרשו בגד כליל תחלת מלמעלה ושם ובדים ועל שולחן הפנים יפרסו בגד תחלת ונתנו עליו את הכאורת ואת הכפורת ואת המנקית ואת קשתות הנסך והלחם התמיד עליו יהיה ופרשו עליהם בגד תולעת שני וכיסו אותם במכסה אור תחש ששמו את בדיו ולקחו בגדים תכלת וכיסו את מנורת המאור ואת נורותיה ואת מלככיה ואת מחתותיה ואת כל כלי שמנה אשר ישרו לה בהם ונתנו אותם ואת כל כליה ואת מחסה אור תחש ונתנו על עמות ועל המזבח הזהב יפרסו בגד תכלת וכיסו אותו במחסה אור תחש ושממו את בגדיו ולקחו את כל כלי השרת אשר ישרתו בהם וקדשו ונתנו אל בגד תכלת וכיסו אותם במחסה אור תחש ונתנו על עמות ולשנו את המזבח ופרסו עליו בגד ארגמן ונתנו עליו את כל כליו אשר שרתיו אליו בהם את המחתות ואת המזלגות ואת היעים ואת המזרקות כל כלי המזבח ופרסו עליו כיסוי אור תחש ששמו בדיו וכילה אהרון ובניו לכסות את הקודש. ואת כלי הקודש בנושא המחנה ואחרי כן יבואו בני קיעת לשאת לא יגעו אל הקודש ומתו אליו מסע בידי בני קיעת באוהל מועד. פקודת אלעזר בן אור הכהן שמן המאור וקטור את הסמים ומלחת התמיד ושמן המשרה פקודת כל המשכן וכל אשר בו בקודש ובכליו לדבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור. אל תקטירו את שבט משפחותם הקיעתים מתוך הלוויים וזאת עשו להם וחיול ולא ימות ולשתם את אהרון הקודשים. אהרון ובניו יבואו ושמו אותם איש איש על עבדו ועל מסעו ולא יבואו ולא לראו כבלה את קודש ומתו. שבת שלום ומבורך.